שלום לכולם, אני הולך להדגים ולהציג את תוסף WPF Forms. זה תוסף שמאפשר להוסיף טפסים בקלות לאתר בצורת דרג אנד דרופ. הדרך בעצם לעבוד איתו היא ממש פשוטה וקלה. מה אפשר לעשות איתו? דוגמאות לטפסים שאפשר ליצור איתו: טופס ליצירת קשר, מכירת רכב, הרשמה לניוזלייטר, בקשות להצעת מחיר. זה תוסף מאוד מאוד פופולרי, 5 כוכבים, 14,000 ריוויוז, 6 מיליון התקנות, מאוד מאוד מהטובים ביותר. איך מתקינים את זה? פשוט מאוד נכנסים לאזור הפלאגינים, התוספים בוורדפרס, לוחצים על תוספים, אוסף תוסף חדש, מחפשים WPF Forms Lite, מתקינים ואז מפעילים. לא נדרש פה שום קוד או הגדרות מיוחדות, רק כמה קליקים. פה אני מסביר קצת יותר לעומק את השלבים. אז כמו שאמרתי, מגיעים ל-WPF Forms בתוספים, לוחצים על Add New אחרי שהתקנו, בעצם איך מוספים טופס חדש, אחרי שהתקנו, ככה זה נראה הממשק שלו. בואו נעבור לפה, ככה זה נראה. לוחצים על Add New, זה טוען, ועכשיו זה יציג לנו את כל הטמפלטים שקיימים במערכת. יש פה אין סוף טמפלטים, 2,000. אז מדויקים, אפשר להתחיל תוסף מאפס וממש ליצור את השדות בו שלב שלב, או שאפשר לקחת טמפלט מוכן, תבנית מוכנה של תוספים. אני במקרה שלי לקחתי Simple Contact Form ושיניתי בו כמה פרטים והוספתי. אז מה שאני הוספתי לתוסף אצלי זה שם מלא, כתובת אימייל, מספר טלפון, דגם הרכב, שנת ייצור, קילומטראז', מחיר מבוקש והערות נוספות. לוחצים על Save והתוסף מוכן, ואז להטמיע אותו זה מאוד מאוד פשוט. ובואו נראה איך התוסף נראה שאני יצרתי, כן? נצא מהמערכת של WPF Form, ויש לנו פה את התוסף הזה. אז ככה נראה הטופס שבניתי, פשוט מאוד. כמו שאמרתי, שם, אימייל, דגם, שנה, קילומטראז', מחיר ופרטים נוספים. יופי. אם רוצים לראות פריוויו, אפשר לראות פריוויו. ככה זה נראה באתר. יופי. הלאה. בהתחלה האתר שלנו היה באמת שוק רכבים, זה השתנה להיות אתר של מטבחים, אבל ככה זה היה נראה. טופס כולל את כל השדות ואיך ששולחים. ברגע שלוחצים סאבמיט זה שולח את הנתונים. יתרונות וחסרונות: קודם כל יתרונות, קל מאוד לשימוש, לא נדרש ידע קודם בקוד, ממשק דרג אנד דרופ ידידותי, תומך בעברית ובשפות right to left, כולל תבניות מוכנות לחיסכון בזמן, מאפשר שילוב טופס בעמודים בלחיצת כפתור, אידיאל לפרויקטים בסיסיים כמו שוק רכב או מטבח הכנות. חסרונות: לא שומר נתונים בלוח הבקרה, רק שולח למייל, ללא תמיכה בהעלאת קבצים בגרסה חינמית, ותכונות מתקדמות כמו לוגיקה מותנית דורשות שדרוג לגרסת פרו. אין אפשרות חיבור למערכות צד שלישי, למשל גוגל שיטס או מייל צ'ימפ. זהו, הוספתי פה סרטון למי שמעוניין. המצגת הזאת תעלה לתיקייה המשותפת, וזהו, תודה רבה.